שפת הכנרת זה מסורת, ולהגיע לפה מגיל 6 בערך עם הקבוצת הפועל ירושלים, ולהמשיך הלאה עם הדור הבא עכשיו. באתי לשחות עם הבת שלי מאיה, פעם ראשונה שהיא עושה את הארוך. במהלך השנה היא רוקדת, ופעם השנה היא באה לשחות. זה שונה, זה משהו אחר, וזו צליחה שאנחנו אישית, כאילו, פחות מתייחסים אליה כמשהו שצריך לעשות אימון או כאלה, זה יותר כזה כיף לשחות בשביל הכיף, כל רף סודה לעצור, לשחק. זה שונה וזה הרבה יותר כיף. מסתבר שהכנרת, למרות כל מה שאומרים עליה ולמרות המפלס, אנשים מגיעים בהמוניהם, מספר מדהים של סולחים. אירוע הספורט העממי הכי ותיק במדינת ישראל מוכיח כל שנה שכוחו במותניו, ואנחנו שמחים לארח כאן את כולם. 64 שנים, עדיין בועט. השחייה הזאת, אם להיות ציוני רגע, לשחות עם כל עם ישראל, עם אלפי אנשים, זה חוויה שכל אחד צריך לעבור אותה, כל אחד חייב לעבור אותה. The sport. But second one is family festival. Enjoy life in Israel. גם פה בצליחה אנשים מגיעים, נהנים מהמשקפות שלנו, באים לקנות אותם עוד הפעם, וזה באמת משקפת מדהימה, זה משקפת שמשנה לך את כל הקונספט של מה שידעת על שחייה עד היום. משקפת שלא לוחצת על העיניים, אין לה חדירה של עדים, משקפת מדהימה, ואנחנו רואים את זה, התוצאות מדברות בעד עצמם.